אני הייתי רוצה לשנות בעולם הזה בכוחות עצמי את השוויון הזדמנויות, לתת לכל אדם את הזכות הבסיסית שמגיע לו. בנקיפת אצבע, מה היית משנה בעולם? וואי, בראש שלי היה לי ישר מיס יוניברס של שלום עולמי, אבל... שלום ואהבה. בריאות של כל החולים, של כל המחלות הקשות. טיק! כולם בריאים. חלום. הייתי מעלימה את הדעות הקדומות ונותנת שוויון הזדמנויות לכל אחד. מעלים את הכסף. את המרדף. אחרי... כלום. הייתי רוצה אולי לחזור לכזה לשנות ה-40. אני חושבת את היחס של אנשים אחד לשני. את השנאה של אנשים. לעשות שלום עם כולם. לא חרבות, לא קלצ'ניקוב. שלא תהיה אלימות. שהכל יהיה פשוט יותר. השאיפות שלנו, הרצונות שלנו, ככה אני חושבת שאנשים יהיו מאושרים יותר.